אנחנו בפעם הקודמת התחלנו את האגרות של הרב קוק לדוב באר מילשטיין, שאמרנו שמאיגרת לאיגרת הוא שולף עוד ועוד תחמושת, ואז אתה מגלה שכל הגישה של הרב קוק אל הדור, איזה עומק יש בה וממה היא נובעת ומה היסודות של בניסטר ואיך הכל שם הולך ביחד עם הניגלה, וכדי להפוך לכלל משנה אחת סדורה. ברוך אתה זה לכל המשך, כל יום ידור. אמן. והוא אמר שם בסוף האיגרת האחרונה שלמדנו, שזה איגרת קוף יוד ג', שהחבר'ה האלה הם טועים כטועים בדבר מצווה. נכון? הזכרנו את זה? כן, בפסקה שבעמוד 47, בפסקה של כן ידידי, אז הוא אומר שהבנים שהחוטאים בדור הזה הם במדרגת טועים בדבר מצווה. מה זאת אומרת טועים בדבר מצווה? שחושבים שכך היא החובה המוסרית, וזה באמת מה שהשם רוצה, מוסר, אבל הם טועים בדרך. מה זאת אומרת טועים בדבר מצווה, וכמה הפירוש הזה של הרב קוק הוא פירוש נועז? אז יש לכם פה בעמוד 49 מקורות נלווים, כדי לבאר את העניין הזה, וזה נוגע לפסולים בעדות. יצא פה למישהו להיות עד בחתונה? עד בחתונה, רבותיי, זו אחריות מאוד כבדה. הרבה פעמים אנשים חושבים שלהיות עד, שהעד שלי בחתונה הוא צריך להיות החבר הכי טוב שלי, וזאת טעות. עד צריך להיות אדם ירא שמיים, אדם שהוא קשר לעדות. העדות בחתונה היא קריטית. אם יש תקלה בעדות, אין נישואין. הקידושין לא תופסים. הרב הוא קישוט, לא קישוט, הוא חשוב, אבל הוא חיצוני לאירוע. העדים הם חלק מהאירוע, ולכן צריך מאוד מאוד להיזהר כשבוחרים עדים. ולכן גם העדים מעוררים אותם לעשות תשובה לפני כן. הרבה דברים יכולים לפסול לאדם לעדות, המון. אחד הדברים באמת שכשלומדים את הסימנים האלה בחושן משפט, סימנים למד ג' ולמד ד', אתה פתאום קולט שהרבה אנשים פסולים לעדות. וזאת בעיה קשה היום בציבור הדתי. תראו, כשרבנים עורכים חופה אצל חילונים, הם יודעים מראש שאי אפשר לסמוך על זה שיהיו שם עדים קשרים, ובדרך כלל הם דואגים שהרב הוא עד אחד, והוא מביא איתו עוד איזה מישהו שיעד, או שיש חבר דתי באמת, אבל מהצבא. אבל בציבור הדתי-לאומי בשנים האחרונות יש גם כן בעיה, כי הציבור הדתי-לאומי היום מכיל הרבה אנשים שהם, יש להם כל מיני שמות, מלייט לדתי עם סבבה, לדתי לדעתי, ודתי, אתם מכירים את כל הסוגים השונים. ואני כן, הרב נוח, מייקל, אני רק אומר שאני אפילו לא מדבר נגד זה. זאת אומרת, זה ויכוח, האם עדיף שהציבור הדתי יהיה קטן יותר, אבל שכל מי שמשתייך אליו יהיה דתי דתי, או שזה חשוב שאנחנו נכיל כמה שיותר גם אנשים, שזה אצלם חלקי, לא להראות לאנשים את הדלת החוצה. אני בכלל לא נכנס לדיון הזה. אני רק אומר דבר פשוט, אם אתה מהקבוצה השנייה, אתה לא יכול לדעת בחתונה. ואני אומר את זה כמי שערך לא מעט חופות, שלפעמים מבין לי אנשים, שאני לא יכול להגיד שהם עדים קשרים, ואני צריך להחליף אותם. ואני משתדל לדבר עם החתן מראש, כדי שלא יקרה דבר כזה, אבל צריך הרבה זהירות. זה באופן כללי. כל מי שעובר איסור מהתורה באופן קבוע, אז הוא פסול לעדות. אבל יש מקרה פה מעניין יוצא דופן. וזה מובא במסכת סנהדרין, ועל זה מתבסס הרב קוק. תמיד אם יש לו איזה קוד, אתה קורא את האיגרת, ואם אתה לא יודע את כל הסוגיה הזאת, אתה לא מבין על מה הוא מדבר. טועים בדבר מצווה, זה נשמע כמו מליצה יפה. זה מושג הלכתי מוגדר. מה כתוב פה במסכת סנהדרין? הנו קבוראי. מה זה קבוראי? קוברי מתים. יעני חבר קדישה. כלומר, אנשים שאתם לא רוצים לפגוש. אז אנו קבוראי דקבור נפשה ביום טוב ראשון של עצרת. שמתינו רב פאפה ופסלינו לעדות. הם היו חצופים, הם קברו, אתם יודעים שככה סתם לא מלינים את המת, משתדלים לגבור כמה שיותר מהר. אבל אם זה יום טוב, אז אי אפשר לחלל את היום טוב, ולכן כן מעכבים את הקבורה. אבל הם החצופים קברו אדם ביום טוב ראשון של עצרת. אז רב פאפה שמתינו, מה זה שמתינו? שם אותם בחרם, והוא פסל אותם לעדות. בא רב מונה, ברידר רב יהושע, והכשיר אותם. אמר, אתם קשרים לעדות. אמר לו רב פאפה, בהר רשעים נינו, והרי הם רשעים, איך אתה יכול להכשיר לעדות אנשים שהם רשעים, שעברו על דבר התורה? אומרת הגמרא, ענה בעצם רב מונה, ברידר רב יהושע, סברי מצווה כעבדי.
הוא אומר, הם סוברים שזה מצווה, הם חושבים שזו חובתם הדתית, שלפי התורה זה מה שצריך לעשות, שזה דוחה את קדושת יום טוב, והם צריכים לקבוע ביום טוב. אז הם חושבים שהם עושים מצווה, ומה שהם עושים זה עבירה. אבל כשאדם עושה עבירה והוא חושב שהוא עושה מצווה, אנחנו לא מתייחסים אליו, זה לא יהפוך את העבירה שלו למצווה, רבותיי. כוונה טובה לא יכולה להפוך עבירה למצווה, אבל זה כן ישנה את היחס שלנו אל הבן אדם. כי כל אדם, בעצם טבעו, הוא אמורה להיות לו חזקת כשרות כשהוא בא להעיד. וכדי שהוא לא יוכל להיות עד כשר, צריך להיות אצלו דופי רציני, משהו באישיות שהוא לקוי. אדם שחושב שהוא עושה מצווה, זה לא אדם שיש לו משהו לקוי באישיות, זה אדם עם אישיות טובה וחיובית, שעשה טעות חמורה, אבל אנחנו לא נוקיע אותו, לא נפקיע אותו מחזקת הכשרות שיש לכל אדם מישראל. רגע. לא היה מספיק פעמים, חכה רגע. וסברי מצווה כעבדי. ואז רב פאפה אומר לו, ואקה משמתין על ההוא, אומר, רגע. בפעם הראשונה שבה הם עשו את הטעות הזאת, אז אפשר היה להגיד שהם חשבו שהם עושים מצווה. אבל הרי אני הנשתי אותם, שמתי אותם בנידוי. והם למרות זאת, הם עוד פעם עשו את זה. אז אנשים שכבר העירו להם והסבירו להם שהם חוטאים, זה בוודאי אנשים שהם רשעים. אז למה אתה מכשיר אותם? שימו לב, איך עובד הראש, איך ירד רב אונה בריד רב יהושע לסוף דעתם. סברי כפרה כעבדילן רבנן. הם חשבו שהסיבה שאתה שם אותם בחרם זה כדי לעשות להם כפרה. כלומר, הם חשבו שזה הנועל, זה מה שאמור להיות. אמור להיות שהם קוברים את המת ביום טוב, ואז הרב אמור לבוא ולשים אותם בנידוי, והנידוי הזה זה התיקון על זה שהם נאלצו לעשות את הדבר הזה, ואז הכל סבבה. הם חשבו שזה לכתחילה, כל ההתנהלות הזאת. ולכן, למרות שאתה נידית אותם, הם לא הבינו שמה שהם עשו זה פסול. להפך, ההפך, כל הכבוד להם. הם כאלה צדיקים שמוכנים גם להרוס את החג שלהם, הרי הם הולכים באמצע יום טוב ומתעסקים בקבורת המת, וגם הם מוכנים לחטוף נידוי. הכל הם עושים לשם שמיים, כי הם בטוחים שכך חובתם. זה צדיקים גדולים. אנחנו לא נהפוך אותם לרשעים, פסולים לעדות. והגמרא הזאת נפסקה להלכה, קוברי המת ביום טוב ראשון, כשרים, ואפילו אם נידו אותם ושנו בדבר, כשרים. למה? מפני שהם סוברים שמצווה הם עושים. ושלא נידו אותם, אלא לכפרה. תגידו שזרק לי בקוברי המת, בשביל זה יש לנו את הרמה. הרמה אומר, והוא הדין בשאר דבר איסור שנוכל לומר שעברו מכוח טעות. נשתמך בזה על ספר חשוב, אחד הראשונים, על הריבש. תמיד כשמישהו חושב שהוא עושה מצווה, הוא עושה עבירה, אבל הוא חושב שזה מצווה, אם אתה יכול להגיד את זה, עוד פעם, זה לא יהפוך את העבירה למצווה, וצריך לעשות על זה תשובה. אבל אנחנו לא נפסול אותו לעדות. למשל, יש פה עוד דוגמה שמובא בסמא, מראת עיניים. והוא הדין במלווה על ספרים ולמד בהם. אף למד אמר, דין למד בהם מקרה שולח יד, מכל מקום לא נפסל בזה לעדות, משום דסבר מצווה כאבית, זה אדם שמצא, אם אני לא טועה, זה בהשבת הוועדה, מי שמצא ספר והוא חושב שמותר לו ללמוד בהם, וכן המלווה מאות יתומים בריבית דאורייתא לא נפסל, כי חושב שזו מצווה. להלוות, מי שמלווה בריבית זה דבר חמור ביותר. מי שמלווה בריבית הוא פסול לעדות. גם מי שלווה בריבית הוא פסול לעדות. גם מי שעד על העסקה הזאת הוא פסול לעדות. אבל פה יש אדם שהוא מלווה מאות של יתומים. יש פה יתומים שנשאר להם קצת כסף מההורים שלהם שנפטרו. אז הוא חושב שזה מצווה בשביל היתומים האלה להשקיע את הכספים האלה. ולכן הוא חושב שבשביל יתומים כן מותר לעשות את זה בריבית. אז הוא עבר לאיסור דאורייתא, אבל הוא לא יהיה פסול לעדות. למה? כי הוא חושב שזאת מצווה. למה אני אומר שהפירוש, אז קודם כל מה התכוון הרב קוק, ולמה אני אומר שהפירוש הזה הוא נועז? הרב קוק התכוון להגיד שכשיש אנשים שיש להם אידיאלים, ויש להם שאיפות מוסריות, והם רוצים לעשות את הטוב, אלא שהם חושבים שהדת היא ההפך מזה, והדרך הנכונה לעשות את הטוב, זה דווקא על ידי התנועות האלה שהצטרפו אליהם, כמו הבנים של מילשטיין, ושדווקא האידיאלים האלה, זה מה ש... יביא את הברכה לעולם. אז הרב קוק אומר, זה אנשים שבבסיסם, זה לא אומר שהם צודקים בדרכם, יכול להיות שהדרך שלהם היא רעה. ואני רוצה גם להוסיף, אנשים אומרים, טוב, גם היטלר חשב שהוא עושה את הטוב. חבר'ה, אנחנו לא נורא פה על היטלר, מדברים פה על, ברור שיש סוג מסוים
של קווים אדומים שמי שעובר אותם, זה ברור שהוא אדם רקוב ומושחת, ואדם שהוא, שהוא, שהוא מזיק. גם אם הוא אומר כלפי חוץ שהוא עושה את זה לטובה. אנחנו לא מדברים על רוצחים, רוצחי המונים. מדברים על מחשבות שהן לא מחשבות בלתי סבירות לאדם שחי בתקופה שלנו. אדם, זה לא צריך להיות רע כדי להגיע למחשבות שהדת היא, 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 היא מזיקה, וכדי לפתח את המדינה צריך דווקא ברוח חילונית ודמוקרטית, ודמוקרטית, וזה מה שייתן לה משרד את העתיד שלו, וזה מה ש... לא צריך להיות אדם רע כדי להגיע למסקנות האלה. ואנחנו בשום אופן לא מסכימים עם זה, ואנחנו נתווכח איתם כל היום. אבל מה אנחנו לא נגיד עליהם? לא נגיד, הם חוטאים? הם חוטאים. אבל הם לא חוטאים לפי האמת. בעומק העניין הם לא חוטאים. למה? כי בדרך כלל כשאדם חוטא, אז הוא מודע לזה שהוא עושה משהו רע, ולא אכפת לו, בכל זאת עושה את הדבר הרע. אבל פה זה אנשים שבטוחים שהם עושים את הטוב, וזה לא כזה מופרך. ומדי פעם אנחנו גם דואגים, כדי שנוכל לדון אותם בקו זכות, אז מדי פעם גם דואגים שיהיה רב ראשי שלוקח שוחד ומחלל שם שמיים, כדי... אז כל הדברים האלה, אתם מבינים, מי שחי בדור כזה, שבו יש לך... זה, והשר, לא אגיד איזה, שגם כן בשוחד, וקיצור, כשאתה רואה הרבה אנשים דתיים שמחללי השם, ואתה רואה אחרים שהם לא עושים דברים רקובים מכלל מוסרית, אבל הם מאמינים בשטויות, וכשאתה רואה מלא אנשים שחושבים שמה שיביא את התיקון זה להגיד נח, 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 ודברים שכמו שכתוב במסילת ישרים, שאין השכל נח בהם ואין הדעת שוקטה, ואלה חושבים שמישהו מת זה המשיח, ואלה חושבים שצריך לשרוף משפחה, רוקדים עם תמונה של תינוק ודוקרים אותו. אתם מבינים? שיש כל כך הרבה פסיכים, ועזבו פסיכים, יש כל כך הרבה קלקולים בעולם הדתי, זה לא כזה מפתיע, אמרנו את סיבות הכפירה, לא כזה מפתיע, אדם לא צריך להיות אדם רע כדי להגיד, זאת כנראה לא הדרך שתוביל אותנו לקדמה ולטוב, ועוד פעם, אני סומך עליכם שאתם בתור לומדי תורה לא נחלשים בגלל מה שאני אומר, ולא משתכנים, לומדים את סיבות הכפירה כדי להתגבר עליהם, לא כדי להגיד, וואלה, אתה יודע מה, באמת השתכנעתי, גם אני אכפור, אז אנחנו לא שם. אבל אנחנו צריכים להיות בצד של האור, אנחנו צריכים להיות בצד של הקודש ושל האמונה ובצד של התורה. אבל אנחנו לא יכולים להסתכל על אנשים שבחרו אחרת, כי לאנשים מושחתים ורקובים ורעים. אז זה מה שהתכוון הרב קוק כשהוא אמר טועים בדבר מצווה, ולמה זה כל כך נועז, אמרתי גם שאני אסביר לכם, מאוד פשוט. כי החבר'ה של שולחן אורך מדבר עליהם הם דתיים. החבר'ה האלה שקוברים את המת הם דתיים. הרב קוק בעצם, וגם המלוות היתומים, את המעות של היתומים, זה כולם פועלים מתוך תודעה דתית. אז מה זה טועים בדבר מצווה? כלומר, מכירים בהשם, מכירים בתורה, והם חושבים שאת המצווה צריך לעשות כך, ובעצם מה שהם עושים זה עבירה. אוקיי? כמו מישהו שלא למד ללכות שבת ורוצה לעשות כיבוד אביהם, הוא מכין תה בשבת באופן שאסור, הוא יכול להיות שהוא עובר על איסור דאורייתא של בישול, אבל הוא התכוון לעשות מצווה. זה אדם שפועל מתוך תודעה דתית. הרב קוק הוא הראשון, אולי היחיד, שמכיל את ההיגיון הזה גם על מי שחרגו בכלל מהדת. הוא אומר, אותו היגיון אנחנו צריכים להפעיל ביחס לחילונים, ולהגיד שהם טועים בדבר מצווה. עכשיו, אתה שאלת אותי, לדעתי, כשהשתקתי אותך, אתה שאלת אותי האם בחתונה, האם הרב קוק ייתן אדם כזה להיות עד בחתונה? תשובה, לא. הוא לא ייתן אדם כזה להיות עד בחתונה, כי בחתונה אין שום סיבה שאנחנו נסמוך על עדות כזאת מפוקפקת. וגם הרב קוק, הוא לא כתב את זה פה בתור תשובה הלכתית. הרב קוק בהלכה היה אדם מחמיר מאוד, יש לזה הרבה דוגמאות, ואני לא מאמין שהוא היה מקל במשהו בהלכות בגלל שיקול הדעת הזה. אבל הוא לוקח משהו מהלכה ומשתמש בזה בתור סברה רוחנית. הנושא פה זה לא נושא הלכתי, זה נושא של איך בכלל להתייחס, היחס הנפשי. ובמובן הזה הוא כן מוכן לקחת את ההלכה הזאת וללמוד ממנה את העיקרון. יפה מאוד. בואו נכיוון שאנחנו כבר התחלנו פה את המקורות הנלווים לאגרת קוף למד ח', נקרא גם את המקור השני מתוך מאמר שאני בטוח שהרב אלי הזכיר אותו לפחות פעם אחת, והוא יזכיר אותו לפחות פעמיים, וזה המאמר גרגירים הגיוניים, אמרי הראייה, עמוד 85. הוא מזכיר את 84, אז אוקיי, אם תמשיכו עוד עמוד, תגיעו לפה. כן, לא, הוא מתכוון לחלק שלפני כן, אני יודע מה מתכוון. אבל בהמשך המאמר הזה, אז בגרגירים הגיוניים, אומר הרב קוק דברים חשובים מאוד. מה הוא אומר?
כשם שצריך לתקן, אתם איתי אבל, חברים? כן. אתם בעניין? כן. הלאה. כן. כן. בדיוק, זה מה שאני רוצה לשמוע. כשם שצריך... כשם שצריך לתקן את נפשות השקועים בחומריות ובהשלמה עולמית, ומדמים שאין שום דבר נעלה מזה לעצמם והכלל כולו לישירם, שיכירו וידעו שאומנם ההשלמה החומרית עם כל הדברים מתייחסים אליה בתכלית הרחבה, הוא דבר נכבד שלא יקרון אדם במעלה זו לטוב. מכל מקום, ממתי הטוב ההוא מגיע לתכליתו? אני עכשיו אלמד לכם כל הפסקה הזאת, היא מסובכת. אבל אני רוצה לדבר על תיקון המחשבות. בואו נעשה את הפסקה השנייה. בגדול הרב פה אומר פה שאלה ששקועים בחומריות, לא צריך ללמד אותם שהיהדות טובעת לוותר על עולם החומר, שזה לא נכון, אלא שהחומר הוא באמת חשוב, אבל מתי החומר הוא חשוב? כאשר הוא מחובר לרוחניות. כמו שאנחנו אומרים באדון עולם, ועם רוחי גבייתי. מה העיקר? הרוח. עם רוחי גבייתי, הגבייה. כלומר, החומריות היא חשובה. החומריות היא חשובה, אבל מתי היא חשובה? כשזה מחובר לרוח. זה מה שהוא אמר בפסקה הראשונה. ואז הוא ממשיך ואומר, כשיהיו בעלי הרוחניות משיגים את טוב החיים, ומשפיעים על האנשים השקועים בצורכי החיים את השפעתם הנעלה, שרק אז יגדל כבוד השם יתברך בעולם, זה דבר פשוט ומושג מאוד. זאת אומרת, קודם כל צריך שאנשים שאחוזים ברוחניות יכירו את המעלה של החומר, לא יזלזלו בעולם החומר. אתם זוכרים שראינו במאמר הדור, שאנחנו לא רוצים לעשוק מהדור את כל הטוב שהוא כן הגיע אליו, וכל הסיפורי בני ברק שלי, והוויז'ניץ והזה, כדי להגיד שאנחנו רוצים שתהיה מדינה מתוקנת ומשגשגת, ושאנשים עם כלכלה משגשגת, ושהכל יהיה מוצלח, ושתהיה אסתטיקה, ויהיה סדר, וניקיון, וכל. כל הדברים הטובים האלה שקשורים לעולם החומר, אנחנו רוצים שהם יהיו. אז בעלי הרוחניות, כשהם לא משיגים את החשיבות של עולם החומר, הם בעצם מכריחים את האנשים לבחור, או זה או זה, ואנחנו צריכים ללמד שזה הולך ביחד, ושהקודש והחול משלימים אחד את השני, ושזה לא מלחמה ביניהם. יש מלחמה בין הקדושה לבין הטומאה, אבל לא בין הקודש והחול. אז זה מה שהוא אומר פה, אבל אז, הוא אומר, זה דבר פשוט, הוא מושג מאוד, כל אחד יכול להבין את זה. אבל מה שצריך להעיר ולהוסיף לקח הוא, שלא לבד האנשים צריכים תיקון, כי אם גם עצם המחשבות. שהמחשבות המשוטטות בעולם, הן הגורמות את מעמד האנשים והליכתם בחיים. אנחנו רגילים להתייחס לבני אדם, והבני אדם, בני אדם מסוימים, אנחנו אוהבים יותר, ובני אדם פחות, כי הם פחות באים לנו בטוב, עם הדעות שלהם, עם המחשבות וכו'. אומר הרב קוק, הנושא פה זה לא רק בני אדם, הנושא זה מחשבות. ובזה אנחנו צריכים לעסוק. תיקון המחשבות, בגלל שהמחשבות שמשוטטות בעולם, הן גורמות את מעמד האנשים והליכתם בחיים. מה גורם לאנשים להתנהג, איך שהוא מתנהג? מה גורם לו לבחור בדרך שבה הוא בחר, אם היא לא לרוחנו? מאיפה זה בא? זה לא בעיה של הבן אדם, זה בגלל שזה מה שהיה, זה מה שיש באוויר. מה אתם חושבים? כל הבעיות שיש לנו היום מול צהל, אתם באמת חושבים שאלופי צהל ושהרמטכ"ל שיהיה בריא, גדי אייזנקוט, אתם חושבים שהם לא רוצים לנצח, אתם חושבים שהם רוצים להשחית את הצבא, אתם חושבים שהם מכרו את נפשם לסטן ולאיחוד האירופי, מה פתאום? הם אנשים טובים, הם רוצים לעשות ולהצליח, אבל הם רוצים להיות מוסרים ורוצים להיות נאורים במובן החיובי. אז לפי מה הם קובעים, מה נקרא קדמה ומה נקרא? לפי מה שיש באוויר, מה יש באוויר, מה שיש פה נכנס כל הגורמים האחרים. אז כיוון שאני גם טוען שאנשי צבא בכירים הם בדרך כלל אינטליגנטים, כי אם לא אז הם לא היו מגיעים לאן שהם הגיעו, אבל הם לא מספיקים בדרך כלל להיות אינטלקטואלים. כלומר, אין להם את הזמן בסדר החיים שלהם בצבא, לרובם, לפתח באמת, אתם מבינים, אינטליגנציה זה שיש לך IQ גבוה. אבל אינטלקטואליות זה שאתה קורא הרבה מאמרים ועבודות ומחקרים. אז לכן הם צריכים לקבל מזון מסוים ממקומות אחרים. אז הם הולכים למכון פלוני, הולכים למכון אלמוני, לאנשים שכביכול הם מקצועיים ומוסקים בזה, ושיודעים לעשות את העבודה, וזה מה שהם מקבלים. מה אתם חושבים שסגן הרמטכ"ל, שאמר משפט באמת היום ונורא, בזמנו עם שהוא מזהה תהליכים שדומים לגרמניה הנאצית וכו' וכו'. דבר מאוד חמור, אוקיי? אבל מה אתם חושבים, שהאיש הזה הוא לא איש חיובי, שבא למסור את הנפש למען עם ישראל, ושרוצה בהצלחת המדינה וצהל? לא, ודאי שהוא כן. אלא מה? כשאלה המחשבות שמסתובבות בעולם, אלה הרצאות שאתה שומע, אלה מרצים, אז בסוף זה מחלחל אליך.
אז אתה יכול לחוס עליו. אומר הרב קוק, הבעיה זה לא הוא. הוא בן אדם טוב. הבעיה היא המחשבות שמשוטטות בעולם. הם אלה שגורמות את מעמד האנשים והליכתם בחיים. על כן, כל זמן שהמחשבות שהן נכנסות בציור העולם בחומריותו, הן מצוירות באופן המתנגד לכל אמת וקודש, כל זמן שהתזה הראשית בחברה היא שחול וקודש הם סותרים אחד השני, אומר הרב קוק, מוכרח הדבר שאנשים המתייחסים להם יעמדו במצב זה בפעולותיהם. זה מוכרח, אין להם שום בחירה. מי שהוא יש לו נטייה לחומריות ולהצלחה חומרית, שזה רוב האנשים, אין לו שום בחירה ללכת בדרך אחרת, בגלל שאלה המחשבות שמסתובבות. אז אתה רוצה לתקן? אל תיחס על האנשים. תקן את המחשבות. זה מוסד מאוד יפה שיש בארצות הברית, הוא מפותח, ופה הוא רק בחיתוליו, מה שנקרא ה-think tanks. אתם יודעים מה זה think tank? יש בוושינגטון, לא מזמן, אני עשיתי השתלמות באיזושהי קרן שהביאה לארץ את מומחה גדול שהוא הרבה שנים בכזה think tank, והוא שימש את רונלד רייגן ונשיאים אחרים. קיצור, זה הימין האמריקאי, הרפובליקנים וכו'. מה המקצוע של האיש הזה שהביאו אותו? זה כבר איש מבוגר, שיער לבן, מומחה גדול למדיניות ציבורית. אמרתי לך פעם שאני אתעסק קצת בנושאים האלה, אני מגלה בזה, אני חושב שבדיוק בגלל מה שכתוב פה, אני עוסק גם בדברים האלה קצת. האיש הזה, מה המקצוע שלו בחיים? זה לחשוב. הוא לא רוצה להיות פוליטיקאי. הוא רוצה לכתוב את הפתרונות. הוא רוצה לעסוק בתיקון המחשבות. זה בתוך עולם החומר, זה לא ברוחניות. אנחנו צריכים ללמוד מזה, איך לעשות את זה גם ביחס לרוחניות ולחיבור של הרוחניות על החומר. אבל מה הוא עושה? הוא שנים יושב במכון מחקר, וכותב עבודות, ומחקרים, ובודק נתונים. והוא אמר, רוב התוכניות שלנו לא יצאו אל הפועל. אבל אנחנו מכינים את התוכניות כדי שכשמישהו יעלה לשלטון, אז אין לו זמן עכשיו לארגן תוכניות. אתם יודעים איך יש, אתן לכם דוגמה. אתם יודעים איך יש כבישים עוקפים ביהודה ושומרון? הרי פעם הכבישים שלנו פה, הם עברו דרך רמלה, דרך מקומות, וזה גם מאוד, גם היה מסוכן, וגם הגביל מאוד את ההתפתחות של ההתיישבות, כאילו הרבה אנשים מוכנים לגור בתנאים כאלה. אתם יודעים מי סלל את כל הכבישים העוקפים בישראל, ביהודה ושומרון? מי זה היה? יצחק רבין, זיכרונו לברכה. רבין הוא, כשהוא חתם על הסכמי אוסלו, הוא הבין שהערבוביה הזאת שבין צריך ליצור איזושהי הפרדה בין היהודים לבין הערבים, ואז הוא קיבל החלטה, והיו פיגועים בדרכים, הוא קיבל החלטה שצריך להפריד, ליצור כבישים עוקפים, כדי שיהודים לא יצטרכו לעבור מתנחלים בתוך הכפרים הערביים, בתוך מרכזי הערים הערביות. יפה מאוד, אז זה מה שהוא, החליט. אתם יודעים כמה שנים לוקח כדי להוציא החלטה כזאת מהכוח על הפועל? תשאלו את יואב גלנט, שר השיכון, כמה זמן לוקח לעשות משהו פה. הוא אומר, אנחנו לא צריכים לפתור את בעיית הדיור, כי כל מה שאתה מחליט היום יקרה רק תוך 15 שנה. אני היום מחליט על שכונה, אולי עוד 15 שנה היא תהיה. צריך תוכניות וצריך, זה בלגן שלם. אממה, יש יהודי פה, שאני לא אסגיר את זהותו, אחרי זה נגיד לכם מי הוא. תושב אלי, שהוא יושב בחצר המלך, כלומר הוא קשור למשרדי ממשלה מסוימים, והוא כיוון שהוא אוהד של ההתיישבות ומעמודי התווך פה בהתיישבות, אז הוא הכין תוכניות כבר שנים לפני כן. כלומר היו לו תוכניות מוכנות של כבישים עוקפים בכל יהודה ושומרון, והוא ניגש עם התוכניות האלה ליצחק רבין ואמר, בבקשה, הנה. ואז הייתה תוכנית קיימת ומוכנה. רבין אמר, לא יודע אם הוא אמר ברוך השם, אבל משהו בסינון, ומיד אישרו ותקצבו, וזה יצא על הפועל. כי מישהו שנים לפני כן הוא תכנן את זה. אתם מבינים? אז החבר'ה מה-think tanks, הם מתכננים תוכניות בלי סוף. למה? כי עכשיו עולה לשלטון מישהו טראמפ, עם הרבה הבטחות, הרבה תוכניות, ונגיד מגמות חיוביות. איך הוא אבל יממש את זה? אין לו מושג. הוא איש עסקים, הוא בחיים לא יתעסק בנושאים האלה של מדיניות ציבורית, ואיך ממשלה. עכשיו הוא צריך מישהו שייתן לו תוכניות. מה הוא יעשה? הוא יזמין את האיש הזה ואנשים אחרים, שפחות או יותר באותה אידיאולוגיה, יגיד, תנו לי עכשיו את הפתרונות. אז הם מכינים פתרונות מראש לכל דבר, כדי שמישהו יבוא יום אחד וישתמש בתוכניות שלהם. והוא לא שואף בכלל להיות פוליטיקאי. הוא שואף שהפוליטיקאי יזמין אותו ויקבל ממנו רעיונות. והוא אומר, זה מה שהם עושים כל הזמן. זה נקרא,
זה נקרא, יש אנשים טובים תמיד שבארצות הברית זה מאוד מפותח וישלמו. לכן רבותיי, זה לכעוס על האנשים או על השמאלנים או על החילונים או לא יודע בדיוק על מי, זה דבר קל. אבל אם אתה רוצה לתקן, זה לא, התיקון לא יהיה מזה שאתה צועק עליהם. זה יהיה מזה שיוצרים think tank ישראלי, ישראלי במובן המלא של המילה הזאת, שמחבר את היהדות עם הישראליות, את הנשמה עם הגוף, את הרוחניות עם החומריות, מקום שבו, אתם מכירים מקום כזה? שבו אנשים יושבים ולומדים כדי ליצור את החיבורים האלה ואת התפיסה הזאת? למשל, אתם, זה בדיוק מה שאתם עושים פה. זה הרעיון פה של בני דוד. כמובן שבשביל ליצור פתרונות שנה, שנתיים, זה במקרה הטוב יפתור לך את השאלה לחיים, אבל זה לא ייצור לעם ישראל את הפתרונות. אז אבל יושבים אנשים במשך שנים, והם אמורים להיות עסוקים בלבנות את אותם חיבורים שהם היו חסרים. אז מה אתה כועס על כל העולם? תבוא תעשה את העבודה הרוחנית. אם אנחנו נעשה עבודה רוחנית טובה, למה שלא ילכו איתנו? מה יותר טבעי ליהודי? מה שואל את נאמן ליהדותו ולסמוך בזה? מה אתם חושבים שאנשים, למה הם חתכו? הם חתכו בגלל שהם חשבו שאין איזה תוחלת ושזה סותר את השאיפות החומריות ואת הקדמה ואת הנאורות וכו', וגם את הערכים לפעמים ואת המוסר ואת כל מה שאנחנו דיברנו. אם אנחנו ניצור נוסחה טובה, אלא מה? מוסיף הרב אלי, לא מספיק שהנוסחה שלך תהיה תיאוריה, אלא היא צריכה גם להתממש, צריך גם אנשים שמחיים את זה. וזה מה שיעשה את השינוי, נכון? אבל אי אפשר את האנשים בלי שיש את התיאוריה, כי אז הם לא יודעים אז על פי מה. בזה עוסקים אנשים. יש אנשים שלא מבינים את הערך של ישיבות בישראל, לא מבינים את הערך של... אז כמובן, תלמוד תורה זה לא רק זה, אבל זה חלק מהעניין. אנשים שמשך שנים, שיבנו את זה, שיבנו גם את הדמויות, שיבנו את האנשים. זה מה שיכול לחולל תיקון. כל זמן שהמחשבות מצוירות באופן שמתנגד לכל אמת וקודש, מוכח הדבר שאנשים מתייחסים להם. הם יעמדו במצב זה בפעולותיהם. מה רצית לשאול? רגע, הוא היה קודם. שאלה, דיברת על אותם חילונים, מה קורה שאין אידיאלים? אז אנחנו כבר דיברנו על זה שגם אז זה לא שכולם היו אידיאליסטים, אבל יש אנשים שאיפה לאידיאליות, כלומר, זה מדבר על ליבם, ואם תהיה מטרה צודקת, אז הם כן יפעלו. אף פעם לא היה מצב שבו, זה אשליה, השאלה הזאת נובעת מהאשליה שיש לאנשים היום, שפעם כולם היו אידיאליסטים ומוסרי נפשם, זה אף פעם לא היה ככה. תמיד תל אביב הייתה יותר גדולה מחניתה ומדגניה, ותמיד היו רק מעטים שמוכנים בפועל לבוא ולעסוק במסירות נפש. אבל הייתה רוח שלמה של עם שהתחברה לזה. גם היום אנשים, יש לך מעט שהם אידיאליסטים מובהקים כאלה, גם אצלנו זה לא כולם, אבל יש לך הרבה אנשים שזה מדבר עליהם. זה למדנו בשיעורים קודמים. השאיפה למוסריות, השאיפה למדעיות, השאיפה לאידיאליזם. הם רוצים ללכת לפי אנשים שאלה יהיו הדוגמה והמופת של החברה. במובן הזה, החברה היום היא מאוד אידיאליסטית ומאוד ערכית ומאוד מוסרית, אבל היא מחפשת את הדרך. כן. לפי זה בעצם הרב קוק מסיר מאדם את האחריות למחשבות שלו. הרב קוק לא מסיר מאדם את האחריות למחשבות שלו. הוא רק אומר האחריות הזאת, אתה צריך לראות אותה בראייה רחבה. ואתה לא יכול לנדוד כל אדם, כאילו הוא אישית קיבל את ההחלטה הזאת עכשיו. זה קצת דומה למה שאנחנו למדנו באמת על התינוקות שנשבו. השאלה היא, מה בעצם הערך הבא, איזה מחשבות היו? זה בדיוק מה שראינו בשיעור הקודם, על זה שכשנושבת רוח לא מצויה, אז התפוח נופל רחוק מהעץ. ובדיוק ראיתי היום בכנסת את את הבן של התפוח, שדיברנו על פעם קודמת, לא חשוב. אני אומר שאתה צריך לראות את הדברים בראייה רחבה. זה לא הסרת כל האחריות, אבל זה... צורך להתמודד נניח עם הפמיניזם בגלל הרוח נחשבת. כן, נכון, בדיוק, בוודאי. השאלות שנובעות. נכון. אנשים שגדלו על זה למשל, שהיחס ללהטאבים, זה עניין של כבוד האדם, וזה כמו, ולדבר עליהם לא יפה, זה כמו לדבר בגנותם של שהיו מדברים בגנותם של השחורים בארצות הברית, וזו גזענות גריידה וכו'. מי שגדל עם המחשבה הזאת, למה, הוא לא יבין בכלל מה אתה רוצה כשאתה
כמובן, לפעמים אנחנו גם עוזרים להם אם אנחנו מתבטאים יותר מדי חריף, אני מתכוון, אבל גם כשאתה מעביר ביקורת עניינית, הוא לא מבין בכלל על מה אתה מדבר. הוא מרגיש שאתה לא ערכי, שאתה לא מוסרי. אם הוא גדל בדור שאלה מחשבות, אז זאת נקודת ההתחלה שלו. אז אם אתה רוצה לשנות, אתה צריך לשנות את המחשבות. את המחשבות שמשוטטות בדור. יש משהו באוויר, זה מה שאנחנו מנסים ללמוד. יש איזה רוח, אנשים כאילו הם סופגים מחשבות וכיוונים וטרנדים לפי מה שיש באוויר. אז זה גם באקדמיה, למשל באקדמיה, אתה מבין? לא כולם אקדמיים, אבל הם עברו שם. אז מה שהולך היום בעולם ומתוך כך בארץ, זה בסוף מה שישפיע גם על הסטודנטים. אז אחרי זה אתה בא בטענות לסטודנט, אל תבוא אליו בטענות. תיכנס אתה ותראה שבדרך אקדמית, אז תתמודד עם המחשבות האלה. תן לך דוגמה, היו חוקרים בתחום הארכיאולוגיה, שמשך הרבה זמן טענו שהתנך זה המצאה אחת גדולה, בגלל שאין לזה שום הוכחה ארכיאולוגית, והביאו לזה המון ראיות וספרות וכו'. זה אסכולה שלמה שהייתה בארץ. מי שלומד אצל אנשים כאלה, איך הוא יכול להאמין אחרי זה בתנך? הוא קיבל את זה כאמת מדעית, כעובדה. כמשהו אובייקטיבי, באו המומחים ואמרו לו, והם באמת חשבו את זה. איך התמודדנו עם הדבר הזה? כי כמה חוקרים אחרים, כמה אסכולה שנייה, והסתבר שלא זו בלבד, אז עד רבה שהארכיאולוגיה רק מאמתת ומוכיחת התנך. חקרו, חפרו, פרשנו, חיברו, הוציאו ספרות. אתה מבין? אתה צריך ליצור. הדברים האלה, רבותיי, הרוח היא זאת שקובעת. אנחנו דיברנו פעם על מרקס, דיברנו על מרקס, קרל מרקס. שהוא היה עני ורק אחרי שהוא... כן, נכון, אמרנו שהוא ההוכחה, הוא טען שרק החומר פועל, רק הכסף. וההוכחה שהוא טען זה הוא עצמו, בגלל שהוא לא היה לו שום כסף, אבל הוא מכוח הרעיונות שלו, הוא שינה את המחשבות שמשוטטות בעולם, וזה עשה מהפכה דרמטית. בדיוק, צריך שהתורה, אבל השאלה גם איזה תורה תהיה באוויר. צריך שתהיה תורה שהיא מחוברת, שתורה שהיא נכונה, שהיא עמוקה. בשביל זה צריך לעסוק בלימוד אמונה, וצריך לכבד את ההישגים שיש בעולם החומרי, ולא לא לצייר את זה כניגודים. אתה צריך ליצור תפיסה שלמה. הטוב השלם, נלמד על זה בהמשך, אני מבין שאנחנו צריכים לסיים עוד רגע. הטוב השלם, רבותיי, אין לו ניגוד עצמי. כך כתוב באורות. כלומר, אם תהיה תיאוריה שמביאה בחשבון את הכל, את הטוב, יש בה את הטוב השלם, כולם ירגישו מיוצגים בה. זאת היהדות בתפארתה, זאת התורה בשלמותה. אומר הרב קוק אבל במאמר הדור, ראינו את הפסוק, הוא עם הזהב, נכון? הוא עם הזהב, זאת אומרת, לא רואים את הזהב בגלל שיש עליו שכבות, שכבות של אבק. סליחה שאני אומר, היה לפני כמה ימים פורסם, רב שאומר על תאונות דרכים, שזה נגרם בגלל שנשים נוהגות ושאסור להם לנהוג ושזה לא צנוע וכו' וכו'. תראו, בדור כזה להגיד דברים כאלה, ואני מבין שזה דיבורים לא לעניין. ואחרי זה באים אנשים רציניים שהם חוקרים, והם רואים שזה לא, הם מוכיחים שפשוט זה לא נכון. זאת אומרת, זה נכון שיש סוג מסוים של תאונות שנשים גורמות להן יותר. יש סוג מסוים של התנהגויות מעצבנות על הכביש, שאתה יכול לאמר שזאת תהיה אישה, אני לא אגיד איזה סוג התנהגויות, וזה בדרך כלל תהיה נהגת. אבל גברים עושים דברים הרבה יותר חמורים. הם עושים דברים הרבה יותר חמורים. אז לכן, להציג את זה בצורה כזאת, אבל עזבו, סתם אני מבין, כל הזמן מתפרסמים דברים כאלה. למה? כי יש פה תיאוריה, תמיד, תורה, לא יכולה להיות, צריכה להיות תיאוריה שלמה של תורה שמחוברת לחיים. לא נכנעת לחיים, אבל מחוברת לחיים, מהירה את החיים, מרוממת את החיים, ושיודעת לכבד, זה מזה התחלתי את כל זה, ושיודעת לכבד את, את, את ההישגים של המדע ושל הטכנולוגיה, כמובן, אתה תרצה טכנולוגיה, אבל אתה תרצה שהיא תהיה מתאימה למוסר, ולכן אתה לא תרצה שיהיה פה אינטרנט פתוח לכל המדינה, שכולם ייכנסו לכל התומה שבעולם, אבל אתה צריך תפיסת עולם רחבה ושלמה לבנות, אז זה לא מספיק, כי שאלת אם צריך שיהיה תורה באוויר. השאלה היא איזה תורה? זה שמישהו מחלק לך איזה חוברת ביחד עם המסוממים ולמיניהם, וזה מישהו גם דוחף לך איזושהי חוברת. והשאלה מה כתוב בחוברת הזאת? אם כתוב בדברים שהם מיישבים את הדעת, זה עניין אחד. אבל לפעמים כתוב שם דברים שהם לא כל כך מיישבים את הדעת. לפעמים כתוב דברים שהם לא נכונים. אז יש לך במצב הזה.
המחשבות לא מתוקנות. לכן הבעיה זה לא הם, הבעיה זה איך לתקן את המחשבות מבפנים ולבנות את ה-think tanks שלנו שמתנו את הפתרון, וזה לא ישנה את המציאות היום. אבל בעוד 20 שנה, אם זה כולם ילכו, אם נתחיל לעבוד היום. והרב טאו תמיד מדבר על זה, שכל פעם אנשים אומרים, אבל עכשיו אי אפשר לעסוק בזה, עכשיו צריך, כי עכשיו זה מצב דחוף, עכשיו חייבים, יש, או להפגין על זה, או להפגין על ההוא. אומר הרב טאו, כל הזמן אומרים את זה, וכתוצאה מכך, אנחנו לא בונים את המשנה שלנו בצורה מספיק מעמיקה. ואז אתה שומע פרסומות על מרכז, על ישיבות בני עקיבא, שהם, אתם שמעתם את הפרסומת הזאת? שהיא קוראת ברשימה של אנשים שהרבה מהם כבר בכלל לא דתיים, אומרים, גם אתה יכול להיות כמוהם, וזה ישיבות בני עקיבא. חבר'ה, אנחנו צריכים להתעלל ולהתעדר בתורה, ביראת שמיים, באמונה, כמובן, אחרי זה, גם זה שאנשים שקיבלו את החינוך הזה ומיישמים אותו, אם הם גם מצליחים לשנות דברים בעולם ולהשפיע, מה טוב. אבל עצם זה שמישהו הגיע לאיזושהי עמדה חשובה, זה מה שחשוב לך, למרות שהוא כבר בעצם בגד בכל הערכים שאתה חינכת אותו, לא יודעים כולם, אבל נטש את הערכים שחינכת אותו עליהם. זה לא מערכת חינוך שיכולה למצוא פה את הפתרון, אז צריך משהו יותר טוב. וגם זה אני לא אומר בשביל לקטרג וללכלך. אני אומר מה אנחנו כן צריכים לעשות. דברים בכיוון הזה. שריכם, חזקו ואמצו, שבוע הבא נעשה שיעור מלא, בעזרת השם, ואז נשלים את האיגרות.